זה לא ההבדל. אלא כל מה שנעשה מצד אהבת הזולת זה נקרא רוחני. וכל מה שנעשה מצד אהבת עצמו זה נקרא גשמי. מה זה נקרא שהוא מצחי אותם? מעשה שהוא של אהבת הזולת? מה זה אומר שהוא מצחי? זה אומר שהדבר הזה מאיר בלי הפסקה בתוך התודעה של האדם. לא. זה שאוהב, כן. נצחי הפירוש הוא שזה מאיר באופן קבוע בתוך התודעה שלי. זה לא נפסק. זה נקרא זיווג דלא פסיק. זיווג שאינו נפסק. אז עוד פעם, ההבדל בין גשמי לרוחני, שגשמי זה כל מה שנעשה מצד אהבה עצמית, ורוחני זה כל מה שנעשה מצד אהבת אלוקים ואדם. זה יכול להיות באופן תיאורטי, שאדם עוסק בתורה ובמצוות, וזה גשמי, ואדם עוסק בדברים חומריים וזה רוחני. כי ההגדרה לא נמדדת לפי הקנקן, אלא לפי מה שיש בו. אז זה נצח והוד זה עניין של הודיה. להודות על כל דבר. למה אנחנו צריכים להודות על כל דבר? לא בגלל שהקדוש ברוך הוא מסכן צריך את התודות שלנו, אלא בגלל שאנחנו מודים להשם, אז הכלים שלנו מתרחבים. כשאדם מודה, אז ההודעה הזאת מכריחה אותו להסתכל בגדלות וחשיבות של מה שהוא קיבל. כי הגוף רואה שהבן אדם מודה, אז על מה אתה באמת מודה? אז זה מרחיב את הדבר. הפיתוח של אור האלוקים נעשה על ידינו, ולא מצד העליון. כי באלוקים עצמו אין שום שינוי. ואותו בורא שירד עם כל המרכבות שלו בהר סיני, הוא גם זה שנמצא פה אצלנו עכשיו. אין שום הבדל. אלא מה? ההבדל הוא בתפיסה שלנו. והתפיסה הולכת ומתרחבת לפי גודל התודה שאנחנו נותנים. למשל, אדם חי עם אישה, אם הוא מודה להשם על האישה שהוא חי איתה, אז החשיבות שלה הולכת וגדלה. ואם הוא מודה לה בעצמה על זה שהיא חיה איתו, אז אותו דבר. חשיבות שלה הולכת וגדלה. כי הפעולה הזאת של ההודיה מכריחה אותנו לתפוס כמה המתנה שקיבלנו חשובה. כן. כל הזמן הרב אומר שלבורא אין שינוי ואין לו רצון, אבל בכל זאת ברא פה מערכת של חוקים מסוימים, שאם אנחנו לא הולכים לפי החוקים האלה, אנחנו לא יכולים להתחבר לאור. נכון, אז מה השאלה? אז כן רוצה. האם הבורא רוצה או לא רוצה? זאת השאלה. האם הבורא הוא תבוני או לא תבוני? כי מצד אחד אתה אומר, הוא חושב, הוא מבין, הוא מתאכזב, הוא שמח, הוא רוצה, הוא אפתי. אולי מצד הכלי שנקרא שמו, אפשר להגיד שהוא רוצה. נכון. כתוב, כתוב.
רוצה להיטיב לנברא. זה לא במושגים של הכלי, זה במושגים של האור, אתם מבינים. אנחנו מבינים מתוך חיסרון, הוא יצא מזה שאנחנו נבין מתוך החיסרון. זה כאילו נסיעת הפכים, כי מצד אחד אין בו שינוי, ומצד שני אנחנו אומרים הוא רוצה, זה כאילו אנחנו צריכים לראות שתי המסיעות האלה. אז בעל הסולם אומר ככה, מה שהזוהר מתאר את מציאות האצילות, שהיא גדלה ומתמעטת על ידי מעשה בני אדם. האצילות זה הבורא. וכן מצינו בזוהר ישראל, יהבין תוקפה וחילה לקוד שבריחו. ישראל נותנים כוח ותוקף לקדוש ברוך הוא. שהמשמעות היא באלוקיות כשהיא לעצמה, אינו חס ושלום כפשוטו. כי האלוקיות לא ייתכן בשום שינוי חס ושלום, כמו שכתוב, אני הוויה לא שניתי. אלא מתוך שמחשבת הבריאה הייתה להנות לנבריו, מכאן אנו למדים שיש לו רצון להשפיע. ומתוך שאנו מוצאים בעולם הזה שהמשפיע מתגדל בקורת רוחו בעת שמתרבים המקבלים ממנו, והוא מתאווה לריבוי המקבלים, הנה מבחינה זו אנו אומרים שהמוחין מתגדלים באצילות בעת שהתחתונים זוכים לקבל השפעת האצילות או שמפרנסים אותו. אז מה זאת אומרת המוחין מתגדלים באצילות? כביכול החוכמה, הבינה והדעת של הבורא מתגדלים כאשר יש ריבוי מקבלים. אז כמו שהמשנה אומרת, מתלמידה יותר מכולם. ככל שהוא צריך להשפיע ליותר ויותר בעמקות, אז הוא בעצמו מתגדל. קורת רוח, המשפיע מתגדל בקורת רוחו. וכן להפך, בעת שאין התחתונים כדאים לקבל שפעו, נמצאים המוחין בשיעור הזה כמו שמתמעטים. כלומר שאין מי שיקבל מהם. הם יוצאות לאור בעצם. עם השינוי. כן. נכון. אז הרב אומר שאין שינוי, אז יש שינוי. אם הוא מתגדל, רגע, קודם הרב אמר ש... המשפיע מתגדל בקורת רוחו. כן, אז מתגדל זה שינוי. שמת הגודל שלו. אצלנו. כן. מה אצלנו? אתה מדבר עליו, לא עלינו. אין דיבור עליו. אין דיבור עליו בלי קשר אלינו. אנחנו לא מדברים עליו. עוד פעם, אני חוזר. האלוקיות לא ייתכן בשום שינוי חס ושלום. כמו שכתוב, אני הוויה לא שניתי. אלא מתוך שמחשבת הבריאה הייתה להיענות לנבריו, מכאן אנו למדים שיש לו רצון להשפיע. ומתוך שאנו מוצאים בעולם הזה, שהמשפיע מתגדל בקורת רוחו, בעת שמתרבים המקבלים ממנו, והוא מתאווה לריבוי מקבלים,
מבחינה זו, אנו אומרים שהמוחין מתגדלים באצילות, בעת שהתחתונים זוכים לקבל השפעת האצילות. ותדמה זה אל נר, שבין אם תדליק ממנו אלף אלפי ריבי רבבות נרות, או לא תדליק ממנו כלום. לא תמצא מחמת זה שום שינוי באפס מה בנר עצמו. או כמו אדם הראשון, בין אם יצאו ממנו ריבי רבבות בנים כמונו היום, ובין אם לא היה מוליד כלל, לא היה פועל זה על אדם הראשון עצמו שום שינוי משהו. כן, עולם האצילות כשהוא לעצמו, אין בו חס ושלום שום שינוי משהו. בין אם התחתונים מקבלים ממנו שפעו בשפע גדול, ובין שאינם מקבלים כלום ממנו. וכל הגדלות האמורה רובצת רק על התחתונים בלבד. זאת אומרת שהתפקיד כאילו זה זרק אותי לילד אימא, כאילו, ואם אין אימא, בלי שיהיה לילד, נכון? ככה אין יד אימא. אז כאילו התפקיד, מה שאנחנו לא מסוגלים להבין בקדוש ברוך הוא, זה החלק האימאי שאנחנו מקבלים ממנו, או החלק של המשפיע המושפע, זה חלק ממנו, אבל זה לא כולו. כי אחרת הוא צריך אותנו, אם כל התפקיד הוא המשפיע וכמו אימאי כזה, אני לא חושב שזה עניין של חלק או הכל. אנחנו תופסים, התכוונתי. כן. כי אתה אומר שמה שאנחנו מדברים עליו זה ביחס של מברא בורא. כן. שאין, לא מתייחסים לבורא בלי התייחסות לנברא. לא מתייחסים אליו בלי התייחסות עלינו. הבורא הוא ישות תבונית, כי הוא ברא בנו את התבונה. והבורא הוא ישות אוהבת, כי הוא ברא בנו את האהבה. והבורא הוא ישות מאוכזבת, כי הוא ברא בנו את האכזבה. אז זה אומר שמתוך מה שקורה איתנו, אנחנו מגדירים אותו. זה לא שבאמת הוא כך, וגם לא אכפת לי בכלל מה הוא לגבי עצמו. אכפת לי רק מה הוא לגביי. מה הוא לעצמו זה לא קשור אליי בכלל. אז הוא השפיע בי את כל התכונות הללו, ומבחינה הזאת, אז אני מבחין אותם בו. כי אם כי אם לא היה בי את זה, אז גם לא הייתי יכול להבחין בו את זה. אבל להיות שיש בי את כל זה, סימן שהוא ייצר כאן את כל הערכים האלו בשבילי. אז בערך זה אני מבחין את זה גם בו. אבל באמת הוא ייצר את זה בשבילי, בשביל התקשורת איתי. שואל בעל הסולם, לפי זה שאתה אומר שהכל מתחיל בנו ונגמר בנו, למה בעלי הזוהר אומרים שכל השינויים האלה הם אצלו? באצילות העליונה. אצילות זה מלשון אצלו. היה להם לומר במפורש שהכל רק כלפי המקבלים, ולא להרבות דברים כל כך באצילות העליונה, שנצטרך לתרץ עליהם תירוצים. תשובה. התשובה היא מאוד חשובה. אכן יש בזה סוד נמרץ, מאוד ומאוד. והוא סוד, הוא ביד הנביאים אדמה. הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו דרך נביאים. נביאים זה אנשים שזיקחו את עצמם, אנשים מאוד מזוכחים, ככה שהאישיות שלהם לא מהווה חציצה לאור הבורא, והיא מעבירה את תור הבורא אלינו. זה נקרא נביא. אז כתוב הוא ביד הנביאים אדמה. כי באמת יש בזה חפץ אלוקי.
שאלו הדימויים המתפעלים רק בנשמות המקבלים, יתראו אל הנשמות כמו שהוא יתברך עצמו משתתף עמהם. מי רוצה את זה? הוא רוצה את זה. יש בזה חפץ אלוקי. האלוקים חפץ ככה. הוא נותן לנו הוראה. מה ההוראה שהוא נותן לנו? שכל הדימויים שאתם מרגישים, אתם מרגישים שהוא אוהב. ואתם מרגישים אכזריות ודין. אז הוא אומר שזה יתראה לנשמות כמו שהוא יתברך עצמו משתתף עמהם. למה? למה הוא רוצה שאנחנו נצייר לעצמנו שזה הוא ולא אנחנו? כדי להגדיל ביותר את השגת הנשמות. זאת אומרת, הוא רוצה הרי להיטיב לנו. בשביל מה הוא ברא את כל העסק פה? בשביל למלות אותנו בתענוג. אז אם הילד נמצא בכל מיני מצבים והאבא גולם לא מסתכל עליו בכלל, הילד יצא מפגר ומאוכזב. אז מצד זה שהוא רוצה למלות אותנו תענוג, הוא מבקש מאיתנו ביד הנביאים אדמה. אני שולח לכם ביד הנביאים כל מיני סוגים של דמיונות אנושיים לגביי. הנביאים אומרים, הוא מאוכזב עכשיו. הוא כועס. במסתרים תבכה נפשי. הוא עכשיו בוכה במסתרים. קדוש ברוך הוא בוכה. אתם מכירים את השיר הזה? כל השערים ננעלו חוץ משער הדמעות, במסתרים תבכה נפשי. מכירים? כן. זה מאמר שנכתב על ידי מורי ורבי זצ"ל בהקשר ליום הכיפורים. כל השערים ננעלו חוץ משער הדמעות, דרכו הדרך לחופשי, במסתרים תבכה נפשי. והרב זצ"ל מפרש, מה זה במסתרים תבכה נפשי? אני בוכה בגלל שאני צריך להסתיר את עצמי ממכם. איפה נשמע כזה דבר שהאבא צריך להסתיר את עצמו מהילדים שלו? אז הוא אומר, בדומה לאב המצטמצם להיראות לבנו יקירו הקטן, בפנים של צער ובפנים של נחת, אף על פי שאין בו לא מן הצער ולא מן הנחת כלום, אלא עושה זאת רק להפעיל את בנו החביב, להרחיב הבנתו, בכדי להשתעשע עמו. ורק אחר שיגדל ישכיל וידע שכל מה שעשה אביו לא היה בו שום ממשיות יותר, אלא רק בכדי להשתעשע עמו. זה בשבילנו כל זה. לא כזה לא משתנה. זה בכדי להגדיל את השגתנו. מה זה לא משתנה? רצון אלוקי אחד להיטיב לנבריו, להיטיב. שמורה מיליוני מדרגות והסתרות ועליות וירידות, וזה משגע אותי ואין לי מנוחה מהשאלה הזאת. הרגישה שזה לא נופל לי הסימון עד הסוף. יש כאן משהו שאני לא מבינה. הוא אומר שיש פה סוד נמרץ מאוד ומאוד. הסוד הוא שאנחנו כן צריכים לחיות את זה שהוא משתנה.
אנחנו צריכים לחיות במצב תודעתי שהוא משתנה, כמו ההורים והילדים שלהם. מה הוא לעצמו זה לא עסק שלנו בכלל. למה אנחנו בכלל צריכים לחשוב על זה? מה הוא לעצמו? מה זה העסק שלנו? העסק שלנו זה התקשורת שלו איתנו ושלנו איתו. והוא אומר פה, יש פה חפץ אלוקי, שאנחנו נראה שהוא כן משתנה. שהוא מתאכזב, שהוא בוכה, שהוא שמח, שהוא אוהב, שהוא מבין. זה מה שכתוב פה. הרב, אפשר להגיד שאני מרגישה שבהרבה מקומות היהדות מלמדת אותנו לעשות הפכת, אתה מבינה את התסכול, כי זה נורא קשה. אני מבין, גם אני מבין את התסכול. מה אני צריך להתעסק פה עם איזה מישהו שהוא כמו קיר? אני צריך לעבוד לקירות? ויסב חזקיהו פניו אל הקיר? הקיר המקרקר? זה תסכול. זאת אומרת, הוא לא אכפת לו ממני, הוא בלתי משתנה כמו איזה קרח. וזהו, אז אני פה בעצם עובד את עצמי, לא אותו, כי הוא בלתי משתנה, לא מעניין אותו שום דבר. יש מלחמה, פצצת אטום, הוא לא משתנה שום דבר. נרצחים פה על הקילו, והוא לא משתנה, הוא לא, מה מעניין אותו? וגם בו, לא שאתה עושה איזה מצווה ומקבל את אורות. אז הוא בא ואומר פה, יש פה סוד מאוד גדול, שאנחנו צריכים להבין שהוא כן משתנה. רק הנקודה, לדעתי יש פה נקודה אחת קטנטונת. אם אתה אידיוט כזה, ואתה פתאום ייפול לך איזה סימון מטומטם, ואתה תגיד, אם הוא משתנה, אז זאת אומרת שאני שולט עליו. אני שולט עליו, אני יכול לעשות אותו עצבני, אני יכול לעשות אותו שמח, אז אני יכול לשחק איתו. אם תיפול לטמטום כזה, אז על זה הוא בא ואומר לך, לא ידידי, אני הוויה לא שניתי. אבל אם אתה לא כזה מטומטם, אז הוא אומר לך פה הוראה שאתה תדע שהוא כן משתנה. ואנחנו צריכים לעמוד עם התודעה הזאת שהוא משתנה. בתפילות שלנו, במצוות שלנו, בנפילות שלנו, הוא משתנה. עם זה אנחנו צריכים לחיות, לא עם משהו אחר. רק אם יצא כזה מטומטם, אז אני צריך להנחית עליו את הדבר הזה. זה כבר כמו, הכל ידוע מראש והרשות על איזה סתירה, אבל אנחנו צריכים לחיות עם הסתירה הזאת ולקבל את זה שזה מתקיים. בגלל זה את הנשיאת הפכים היא מאוד, משהו מאוד חזק ביהדות. זה גם אותו דבר. כן. זה דברים שכביכול סותרים אחד השני, וגם זה נכון וגם זה נכון. אז אולי הרב יסביר באמת המשפט הזה גם. שמה? אז אפשר לדבר על זה שבוע וחודש. רגע, מי שאלה. אז רגע, שאנחנו עושים לו נחס, אז מה? כשאנחנו עושים לו נחת, אז הוא נהנה. אז הוא נהנה. האלוקים נהנה מבניו ומבנותיו. יש בו שמחה. ואז הוא עוד יותר מיטיב. וזה הוא נהנה. אז הוא יותר מה? מיטיב. כן? זאת אומרת שהיא תלוי בזה, כאילו? לא, זה לא טוב. אני מתכוונת שבפרצופים יש את הליכוד של אבא ואימא שזה לא משתנה, ויש את הליכוד התחתון, שזה כן משתנה לפי העבודה של התחתונים, לזה התכוונתי. אז בזיבור הזה זה כן תלוי בתחתונים. נכון. אז לא נחלתי. לא, לא. זה הזכיר לנו את הבדיחה. נכון. כן, זאת אומרת, ואני חושב גם שמכיוון שכבודו מלא עולם, אז בהחלט שאנחנו יכולים לדמיין לעצמנו שהשמחה שלו היא כוללת את כל השמחות שבעולם, כי כבודו מלא עולם. אז זה לא שמחה פרטנית קטנטנה שלנו, זה שמחה אולטימטיבית ענקית. ואותו דבר האכזבה שלה. זה משהו קוסמי. גדול. ואם אנחנו
ובעצם הכל זה פרטים, פרטים, פרטים הפוכים, ובעצם לכל אחד הוא. אז זה גם וגם. אנחנו צריכים לדאוג לזה שאנחנו נחווה את ההורים שלנו צמוד אלינו, לא מנותקים. זה עלינו כאילו. אנחנו צריכים לדאוג לזה שאנחנו נבין שההורים שלנו הם צמודים אלינו, לא מנותקים. מי זה ההורים? הקדוש ברוך הוא והשכינה. כמו סימני דרך כאלה, שעכשיו זה מידת הדין, אז צריך לזה רק ילך ככה, כי פה בזה מידת הדין. הוא כועס. כן, אז זה כמו... הוא כועס עכשיו. כן, אז זה סימן שאנחנו צריכים לשנות את המסלול כל פעם. כן. אוי להם לבנים שיגליטים מהיכלי. בכל יום יוצאת בת קול מהר חורב. מה זה הר חורב? תודעה של חורבן. הרהורים של חורבן. אוי להם לבנים שיגליטים מהיכלי. וכדאי מאוד להכניס את זה בתוך כל המערכת שלנו. כי זה מאוד מאוד מפתח את האינטימיות שלנו איתו. ואם אנחנו עומדים פה מול קיר, אז זה באמת חבל על הזמן. אין פה שום פידבק, אז באמת הבן אדם בחוץ. אבל אם הבן אדם מבין שמה שהוא חווה, זה בא בגלל שהקדוש ברוך הוא ככה חווה. אז היות שהוא חווה עכשיו, געגועים, לכן אני מתגעגע. אז נהיה פה מקום דו-כיווני. ואז יש מקום גם להתרגשות ולאינטימיות. זה מה שכתוב פה. ומה שאת שאלת, הכל צפוי והרשות נתונה. מה פירוש הרשות נתונה? כאילו שהרשות ביד כל אחד לעשות לפי בחירתו. ואפשר גם לומר שהרשות ביד כל אדם לומר שבעצם הוא עשה ועושה ויעשה לכל המעשים כולם. הכל ציפוי, הכל מצופה, מכוסה. הוא ברא אותנו עם הרגשת רשות פרטית, כי הוא רוצה שוב לתועלתנו ולהרחבתנו, שאנחנו נרגיש שאנחנו הבעלבטים ואנחנו בוחרים. הוא רוצה שאנחנו נתפתח. זה כמו שסיפרתי לכם, שרציתי לפתח את הילדים שלי, אז נתתי להם לנסוע באוטובוס לבד. הבת שלי הגדולה, בת כמה היא הייתה אז, לא יודע, הם היו קטנים. והסברתי להם איך נוסעים, הם היו צריכים לנסוע מבני ברק לרמת גן, לאיזה מקום. יש שם ברמת גן איזה מקום שנקרא גן הקופים. פארק הקופים זה בבן שמן. לא תגידי לי, בעניין הקופים אני... זה היה מקום שהייתי עוד ילד בעצמי. אז...
היו שם איזה כמה קופים מסכנים באמצע רמת גן. והיה נקרא גם כופר היישוב. לא יודע מה זה השם הזה בכלל. אה? את גם יודעת מה השם הזה. מה זה השם הזה? כופר היישוב. מה? נכון. בביאליק למעלה, כן. אז בקיצור, הילדים שלי נסעו באוטובוס לבד, אני הסברתי להם, ופשוט אני, והיה התרגשות גדולה בין הילדים. לא היה פלאפון. איזה פלאפון. והכל היה בשביל לפתח אותם ולתת להם את החוויה ואחריות אישית. הגדולה הייתה אחראית על הקטנים, והם נסעו לגן הקופים לבד. אבל אני ישבתי בספסל האחורי, זה הם לא ראו. זה הסיפור. אני ישבתי בספסל האחורי, עליתי שם מאחורה, והשגחתי על כל העסק, וזה הם לא ידעו. אז הנה אתם רואים שיש פה כאילו השגחה מלמעלה, והם מרגישים שהם עצמאים, ההתרגשות. פה יורדים, שם יורדים, היה ויכוחים, איפה יורדים? אז רגע, אז אין בחירה חופשית. אני ישבתי מאחורה, כאילו מאבטח את האירוע, שהאירוע יצא בסדר. אבל זאת שאלה באמת. שהאירוע יצא בסדר. מה תודה שלהם כאן, רגע, אז לא, באמת, כי זו שאלה שיש לי, יש לי חבר שלנו ויכוח גדול. החברה הזאת תספרי לה את הסיפור עם גן הקופים. לא, אז יצדיק אותה שאין בחירה חופשית, אני אומרת שיש. הם מרגישים שיש בחירה חופשית. זאת אומרת שאלה, אחריות ומתח, איפה לרדת, איפה לא לרדת. אבל אם הם היו עושים שטויות, אז לא הייתה להם חושי. בסדר, אבל אני לא נכנס לתמונה כל זמן שהם מנווטים, נכון. הקדוש ברוך הוא, כאילו חיבק פה בשתי ידיים, דרך תורה ודרך איסורים. ואנחנו נוסעים פה באוטובוס, או בדרך תורה או בדרך איסורים, והוא משגיח על כל העסק, הוא רוצה שהילדים שלו יגיעו לגן הקופים. כן, בסוף אני אומרת, אבל מה המשמעות של שכר ועונש? וגם אני יודעת שהרבן... השכר והעונש, כי הם מרגישים שהם אחראים פה על הכל. זאת אומרת, כלפינו, אז כאילו כלפינו, זה בחירה מי. זאת אומרת, מצד הנפגע, יש את זה, מצד הנפגע. תדמייני לעצמך את הילדים יושבים, והם, אין להם שום מושג שאני נמצא באוטובוס. שום מושג. אז אולי הבחירה בעצם זה באיזה דרך ללכת, ואני מראש אחבר אותך לתוצאה שאני רוצה anyway, ואני נבחר בזה. כן, אני שולט פה, אני מאבטח ומבטיח את כל האירוע. אתה רוצה שזה יהיה בדרך הזאת או בדרך הזאת? כן. יהיה לאן שאני רוצה, אבל אתה תבחר בדרך. אתה תבחר בדרך, בדיוק. הרב, אני יודעת שהרמב״ם אמר, אני לא יודעת כמובן להגיד איפה, אבל אני שמעתי שהרמב״ם אמר, ממש התבטא באיזה לשון חריפה, שכסים מי שחושב שאין בחירה. הרי אם אין בחירה, אין משמעות לשכר ועונש מבחינתי. אבל הנה, תקחי את הסיפור הזה, הנה. הנה, הסיפור הזה סיפור מאוד טוב. הם יש להם שכר ועונש. אם הם ירדו במקום הלא נכון, זה עונש. אם הם ירדו במקום הנכון, זה שכר. הם צודקים, הם מתפקדים טוב. זה נכון יהיה להגיד שמבחינתנו, בתחושה של הנברא, יש בחירה? זאת אומרת, מצד הנברא יש בחירה ומצד הנברא? הטבע שלנו הוא בחירה. זה הטבע הטבעי. אנחנו לא מרגישים שיש פה איזה מישהו יושב לנו על הראש. אנחנו בהחלט מרגישים שאנחנו יכולים לעשות כל מה שאנחנו רוצים, אפילו את הדברים הפרועים והמטורפים ביותר, אנחנו יכולים לעשות. אז מלטאטה יש בחירה, מלעילה אין בחירה. זה מסדר לי את התשובה שלה. כן, כן. שהרמב״ם הוא הרמב״ם. זה נכון להגיד שדרך תורה זה נמצא בשיעור, נמצא לאור, ודרך איסורים זה נמצא לכלי, נמצא לשמות? כן, זה נכון. זה אור ישר ואור חוזר. טוב, נסיים פה.